היי, שלום לכולם, כאן יעל מ-ylkadesign.com. אז כפי שביקשתם, הנה וידאו שבו אני אראה לכם איך להכין רקע ממותג למצגת שבה אתם יכולים להשתמש להכנת וידאו או לכל צורך אחר. אז בואו נתחיל. קודם כל הכנתי לכם פה איזושהי תבנית שתוכלו להוריד אותה, אני אשים לכם קישור מתחת לוידאו והיא תעזור לכם. וקודם כל אני רוצה להסביר מה אתם רואים פה. החצים האלה כאן וההתחלה של הגבולות של הריבוע הלבן מסמנים את האזור שבו אני ממליצה לשים את החומרים העיצוביים שלכם, את המיתוג. ולא, כמובן לא בכל החלק הזה צריך להיות המיתוג שלכם, אלא לפי איפה שתחליטו שהוא יהיה. אם זה יהיה בחלק העליון, אז זה הכף שבו מסתיים העיצוב. ואם אתם שמים את זה בצד, אז זה הכף שבו אמור להסתיים העיצוב. כדי שהעיצוב לא יפריע לתוכן שיהיה במצגת שלכם. אז בואו נעבור לתוכנת PixelR. זה אפילו לא תוכנה, זה איזושהי אפליקציה אונליין שלא צריך להוריד למחשב, שנקראת PixelR. אני עכשיו אפתח אותה. ככה נראה מסך הפתיחה שלה. ואני אתחיל לפתוח אני אפתח קודם כל את התבנית שהראיתי לכם קודם. היא קובץ PSD, ומה שיפה באפליקציה הזאת שיכולה לפתוח גם קבצי PSD. ואני אפתח גם את החומרים שאני רוצה להשתמש בהם לעיצוב המצגת שלי. אז בואו נפתח קודם כל את התבנית. הנה התבנית שלי, הורדתי פה את כל החצים כדי שלא יפריעו לנו לעיצוב. כמו שאתם רואים, החלקים שמרכיבים את התבנית נמצאים פה בחלון ה-Layers, בשכבות, ואתם תוכלו אחר כך כמובן להוריד אותם, כי הם לא חלק מהעיצוב שלכם, הם רק מסמנים לכם את הקווים החשובים. אז בואו נביא עוד חומרים שאני רוצה להשתמש בהם. אז אנחנו נפתח על ידי Open Image. אני אפתח את התמונה שלי, את הקובץ עם התמונה שלי שאני רוצה לשים אותה במצגת, ברקע של המצגת. ואני אפתח גם את הקובץ עם הלוגו שלי. כשזה בדרך כלל האלמנטים הגרפיים ששמים ברקע למצגת. אם יש לכם אלמנטים נוספים, איזשהו סמל או איור שאתם רוצים להוסיף, אין שום בעיה, פשוט תפתחו את הקובץ שבהם זה נמצא בתוך האפליקציה הזאת. עכשיו כדי להעביר את העיצובים האלה לתוך התבנית, אני אבחר את כלי הסימון. אני פשוט אסמן את כל השטח של הקובץ. זה קופי, ואז מהחץ הקטן הזה אני יכולה לעבור בין הקבצים הפתוחים שיש לי. אני אחזור לטמפלייט פרזנטיישן. הנה התבנית שלי ואני אעשה פשוט edit paste. והנה הלוגו שלי הודבק פה בשכבה חדשה. ואני קודם כל אשנה את שם השכבה כדי שיהיה לי יותר קל לערוך את זה אחר כך. לחיצה על כלי החץ הזה מאפשרת לי להזיז את השכבות. ואני אמקם את הלוגו. שימו לב, החלק הירוק זה לא הגבול של העיצוב. אני אחר כך אדבר על הגבול הזה, אבל כרגע חשוב לי לשים לב שאני לא עוברת את הגבול הפס שבו מתחיל הריבוע הלבן. אוקיי, בואו נביא את התמונה גם. אותו דבר, אני מסמן, edit, copy, אחזור paste. הנה שוב זה הודבק לי בשכבה חדשה, ניתן לשם, ועכשיו אני אזיז את התמונה שלי לפה. שוב, אני שמה לב שאני לא יוצאת מהגבול הזה שסימנתי. ועכשיו אני יכולה לשחק עם זה, למקם את זה איך שנוח לי. כמובן שאני יכולה למקם את זה גם למעלה, או אפילו בצד. אוקיי? אם הלוגו שלכם הוא מרובע, או שיש לכם איזשהו עיצוב שמתאים לגובה, אתם יכולים לעשות את זה גם בצד. ואני אמקם את זה למטה, זה יותר נוח לי. נשחק קצת עם העיצוב, ואני אסובב טיפה את התמונה, שזה יותר מעניין, על ידי לחיצה על Edit Free Transform. אני מקבלת סימון כזה מיוחד על התמונה, ועכשיו אני מקבלת גם סימן כזה של סיבוב. וכשסיימתי אני פשוט לוחצת על Enter. עכשיו
אם אתם רואים, יש לי כבר איזשהו צל קטן מתחת לתמונה. אבל אם אתם רוצים להוסיף, זה גם מאוד מאוד קל לעשות. עושים את זה דרך אפקטים של שכבות. אני מסמנת את השכבה שעליה אני רוצה לעשות את האפקט, ולוחצת על הכפתור הזה. אני מקבלת חלון שבו יש לי את הרשימה של האפקטים. אני אבחר את Drop Shadow, ואני פה יכולה לשחק עם השקיפות, עם המרחק של הצל, והגודל שלו, שזה בעצם עד כמה הוא חד. זהו, והנה הוספתי גם צל, אני יכולה להוסיף גם צל קטן באותה הצורה ללוגו, כמובן לא כזה. אוקיי, אחרי שסיימתי, בואו אני עכשיו אעלים את השכבות שמסמנות לי את התבנית, וככה בעצם יראה הרקע של המצגת שלי. משהו חסר, אם תשימו לב, אפילו כשהעלמתי את השכבה הלבנה שסימנה לי את הגבול של העיצוב, זה נראה יותר טוב. משהו פה כבר נראה יותר ממותג, יותר יושב. וזה בדיוק מה שאני רוצה לדבר איתכם עליו ולהציע לכם איזשהו רעיון שאתם תוכלו להשתמש בו ברקעים למצגות שלכם, ויהפוך את העיצוב שלכם להרבה יותר מקצועי. ומה שאני רוצה להציע לכם לעשות זה להשתמש במסגרת. אוקיי? כלומר, אני יכולה להשאיר את הרקע הזה באמצע. בואו נוריד את האפור. אני יכולה להשאיר את זה ככה, וזה גם נראה טוב, אבל יש פה בעיה קטנה. אני בדרך כלל ממליצה לא להשתמש ברקע של צבע למצגת, בגלל שאם אתם תוסיפו פה איזשהם תמונות עם רקע לבן, זה לא ייראה טוב. אתם תצטרכו או להוסיף תמונות עם רקע שקוף, ולא תמיד יהיו לכם כאלה, או שאם אתם יודעים שיש לכם במצגת רק טקסט, אז זה גם בסדר. אבל אני מעדיפה לא להשתמש ברקע עם צבע או טקסטורה כלשהי, אלא אם כן היא מאוד בהירה. אז מה כן אפשר לעשות? אפשר לעשות הפוך. אנחנו נלך לחלק הזה, שהוא המסגרת, והוא החלק המסומן בריבוע הירוק הזה, ואנחנו ניתן לו צבע. ואת החלק האמצעי אנחנו נהפוך ללבן. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נסמן את השכבה, שהיא בעצם השכבה האפורה. אני אפעיל אותה עכשיו. דרך אגב, כשלוחצים פה על הריבוע הזה, זה מראה את השכבה, ואם אני לוחצת שוב, זה מעלים אותה. אז הנה, עכשיו רואים את החלק האפור, שזה הרקע של כל התבנית. ואני אשנה את הצבע שלה לצבע אחר. איך אני עושה את זה? אני לוחצת פה על הריבוע של הבחירת צבע, וברגע שאני מוציאה את הסמן מחוץ לחלון הזה, אני מקבלת סימן של כזה דוגם צבע, שאני יכולה לדגום מכל מקום בתוך הקובץ. אז אני אדגום מתוך הצבע הכחול הזה של הלוגו. כמובן שאני אבהיר אותו קצת, כי זה קצת יותר מדי. פה אני יכולה לראות את הדוגמה שיצרתי. ברגע שאני מרוצה מהצבע, אני לוחצת OK, והוא מופיע לי כאן. ועכשיו אני אבחר את כלי הדלי צבע, ופשוט אלחץ על השכבה הזאת, השכבה התחתונה. עכשיו אני רוצה להפוך את הריבוע הזה ללבן. אני אסמן אותו, אבחר פה צבע לבן, ובדיוק באותה צורה אצבע אותו בלבן. הנה, זה כבר נראה הרבה יותר טוב. יש לי פה איזושהי מסגרת שמחזיקה את כל המצגת שלי, והיא גם לא מפריעה לתוכן. אוקיי? דבר נוסף שאפשר לעשות הוא ליצור מסגרת. איך אנחנו נעשה את זה? אני כבר יצרתי פה שכבה חדשה. ניתן לה שם. בורדר. אוקיי, מה שאנחנו נעשה, אנחנו עכשיו ניצור פשוט ריבוע עם הכלי הזה. אוקיי? ונקבע לו רוחב של בורדר, של קו מיתר. אוקיי, אז אני בחרתי די עבה, 6 פיקסלים, כי אני רוצה שיראו את המסגרת. והצבע שמופיע לי כאן זה הצבע של הקו, והצבע שפה זה הצבע של המילוי. אז אני לא צריכה מילוי, אני רוצה שהמרכז יישאר לבן ורק שתהיה מסגרת. אני יוצרת עכשיו את הריבוע לפי הגודל של הריבוע הלבן, כי זה הגבול
של המסגרת. אוקיי, והנה יצרתי מסגרת. עכשיו אני לא רוצה כמובן שהיא תהיה פה מתחת ללוגו כי היא מפריעה ללוגו. מה שאני אעשה, אני פשוט אבחר את כלי המחק ואני אמחק את החלק שאותו אני לא רוצה. וגם כאן אני אמחק קצת כדי שהמסגרת שלי תתחיל ככה באותה צורה משני הצדדים. ואני גם יכולה עכשיו לבטל את הצבע שמתחת, אפשר גם להשאיר אותו אם אתם רוצים. כמובן שאם אתם עושים את זה בפוטושופ, אז יהיה לכם אפשרויות מתקדמות יותר של סוגים שונים של הקו הזה, אפשר להביא כל מיני מברשות מיוחדות ולשחק עם האפקטים. אבל בסך הכל ברגע שעשיתם את הדברים הבסיסיים האלה, יש לכם כבר רקע ממותג שנראה טוב ויכול להחזיק היטב כל מצגת מקצועית, גם לוידאו וגם להצגה בכל מקום אחר. אחרי שסיימתי, כל מה שנשאר לי זה בעצם לשמור את הקובץ, ואני אעשה את זה כרגיל, פייל, סייב. אני אוכל לבחור איפה לשמור אותו, אני יכולה אפילו להעלות את הקובץ הזה ישר לפייסבוק או לפיקאסה, אני אשמור את זה במחשב שלי. אני צריכה לתת שם לקובץ ולבחור פורמט שבו אני רוצה לשמור, אז אפשר JPEG או PNG אם יותר נוח לכם. איכות, וזהו. עכשיו אני לוחצת OK, אני אקבל חלון שבו אני אוכל לבחור את המיקום לשמירה. זהו, זה הכל. תוכלו להוריד את התבנית שדיברתי עליה מתחת לוידאו. אני גם אשים לכם קישור לאפליקציה הזאת לפיקסל ארט שהראיתי לכם פה. אתם יכולים לעשות את זה בכל תוכנת עריכה אחרת כמובן, על בסיס אותה תבנית, כי פורמט PSD ואפשר לפתוח אותה גם בגימפ וגם בפוטושופ וגם פה. אם יש לכם שאלות נוספות אני אשמח אם תשאלו בתגובות. וזהו, בהצלחה.